America. Thank you.
Thank you.
כן, בבריאות. תעשו לכם גם חביתות. יפי, לבריאות. אני בדרך לאגד. לאגד, אני כבר יצאתי מהרופא. אז תחכו לי, אל תברחו לי. אני לקחתי את האוטובוס שמגיע למרכזית המפרץ. אחר כך אני לוקחת מטרונית. לא, זהו, לא עשה לי שום טיפול, הוא רק הורד לי את התפרים. שבוע שעבר, לא הרגשתי, ברוך השם, לא הרגשתי שום כאב, ברוך השם. הוא רופא מומחה להשתלות שיניים. ברוך השם, הוא אמר לי, בינואר אני צריכה לעשות סיטי, לראות אם אפשר לעשות את השתלות שיניים, שתי שיניים. בעזרת השם, בעזרת השם, ברוך השם. תודה רבה, מתראות בינתיים. כל טוב ותאבון, שלום.